שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי ואני פה עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-17 ל-24 ביוני 2017. אז בואו נתחיל בזה שהיום ה-17 ליוני הירח נמצא בדגים בצמידות לחירון במרובה לשבתאי. מה כל זה אומר? זה אומר שמצד אחד זה יום שאנחנו יכולים להיות בו מאוד רגישים ורגשניים, אנחנו יכולים להתרגש גם מדברים טובים, מתינוק, מסרט של וולט דיסני, משתי חיות שאנחנו רואים בטבע, וגם להיפגע מאוד מהר, וגם להתעצב מאוד מהר, וגם להתכעס מאוד מהר. הזמן הרגיש הזה, אם אנחנו לוקחים אותו, אנחנו יכולים להשתמש בו לריפוי. אנחנו יכולים לגעת בנקודות הרכות שלנו, ואנחנו יכולים לטפל בהם ביום הזה. חשוב מאוד לא להיות קפדניים מדי ולא להיות קרירים, לא להיות מנותקים מהרגש, לא להיות שופטים קרים, מה שנקרא, ולזכור להיות רכים על עצמנו היום. היום מרס, כוכב האנרגיה, הפעולה, כל האנרגיות הזכריות שבתוכנו, היוזמה, מתחיל בעצם לעשות אספקטים, לעשות זוויות לשני כוכבים נוספים בשמיים. הוא עושה מרובה ליופיטר והוא עושה משולש לנפטון. השיא של התהליך הזה יהיה ב-25 ליוני. ומרס הזה שמטייל כבר במזל סרטן והוא מאוד רגיש והוא מאוד קפריזי והוא לא כל כך הגיוני. כלומר אנחנו כבר, כל המקום היצרי בתוכנו הוא מקום מאוד רגיש, רגשני, מלודרמטי. הנה, אני כבר עולות בי הרגשות אפילו שאני מדבר על זה. ומאוד פגיע גם כן. אז מה התהליכים האלה עושים לאותו מרס? קודם כל נתחיל בחיובי יותר. המשולש של נפטון מביא איתו המון כישרון. מביא איתו המון יצירתיות. מביא איתו המון עדנה לתוך המעשים שלנו. ויכולת באמת לקשור את העולם הפנטסטי, את העולם של הדמיון, את העולם של הפנטזיה, עם המעשים שלנו במציאות. וזה זמן מצוין ליצירה. כל סוג של יצירה. וזה זמן באמת לעשות דברים בצורה שהיא יותר רגישה, בצורה שהיא יותר נשית באופי שלה, יותר עדינה באופי שלה. ולזרום עם הדברים. פשוט לזרום עם הדברים. לא להיות תקועים עליהם. בצדים הפחות טובים, המשולש הזה יכול להביא פנטזיות יתר וקצת חוסר קשר למציאות, וזה מביא אותנו למרובה הזה ליופיטר, שמביא רצון בלעשות דברים בגדול, בלכבוש פסגות שהן אולי גבוהות מדי בשביל להתיישב במציאות. כלומר, יש איזשהו צורך באקסטרווגנדיות, לא רק באקסטרווגנדיות, גם בנהנתנות יתר, וכל מה שקשור לשימוש ביצרים שלנו, בקשר ליצרים שלנו, במרובה הזה ליופיטר. ולכן אנחנו צריכים לשמור להיות גם צנועים מהרגיל, ענבים, מחושבים וריאליסטים בתקופה הזאת, אבל כן להשתמש בצדים החיוביים של היצירתיות, הזרימה, שחרור וכאלה. ב-18 ליוני, בערב ובלילה, צריך להיזהר, לא להיכנס לאימותים, למריבות, לא להיות דרמטיים מדי. הירח שנמצא בתלה, שהוא כבר קצת קפריזי, יעמוד במרובה לפלוטו, שזה יכול לעורר סערות רגשיות. ה-20 ליוני, מתחילים לנו יומיים מקסימים. קודם כל, ב-20 ליוני הירח יהיה בצמידות לוונוס, שזה יום מצוין ל... ענות בכלל מהחיים, מאוכל, משתייה, מחברה טובה, לקבל בו סיפוק רגשי. וזה זמן בדרך כלל שאנחנו מרגישים טוב. אז זה ה-20, אבל ב-20 גם כן, השמש נכנס לסרטן, מזל טוב לכל בני מזל סרטן, מוסיפה לנו לרגשנות הזאת, לנוסטלגיה שכבר נמצאת באוויר. ומרקורי הולך להיות בקזימי. מרקורי בעצם עדיין ב-20 נמצא באריה, והוא נמצא בליבה של השמש. בזמנים העתיקים הזמן הזה היה נחשב לחזק במיוחד, לתכנון קדימה, להבנה של איך שאנחנו רוצים שהחיים שלנו ייראו, לסדר את הראש, מה שנקרא. זה זמן מצוין לסדר את הראש
ולראות איך אנחנו מפתחים את עצמנו בצעדים האלה קדימה. הייתי מאוד ממליץ לכם ב-20 להקדיש קצת זמן, לעשות איזה מדיטציה, לעשות איזה טקס שבו אנחנו חושבים על איך היינו רוצים שהחיים שלנו יתפתחו בכל מיני תחומים. בתחומי הזהות האישית שלנו, בתחומי העשייה שלנו, בתחומי היצירה שלנו, ביחס שלנו עם הילדים שלנו. וכמובן גם מבחינת, מאחל מה-21 ליוני, כשמרקורי עובר לסרטן ועדיין יהיה בליבה של השמש עד ה-22 בחודש, אבל אז כבר אפשר גם להתייחס ולתכנן יותר לאיך הייתי רוצה שהמשפחה שלי תראה, איך הייתי רוצה שהמקומות האינטימיים בחיים שלי יראו, שהבית שלי ייראה, שההורות שלי תראה, שהיחס שלי אל עצמי בצורה רגשית ייראה, נושאים שהם יותר קשורים למזל סרטן. אז קחו את הזמן הזה ותנצלו אותו. מה עוד יש לי להגיד על היומיים האלה? תראו, הכניסה של השמש לסרטן, של מרקורי לסרטן, מרס שכבר נמצא בסרטן, יש הרבה מלודרמה באוויר, יש הרבה רגשנות באוויר, יש כל הזמן צורך בחום, באינטימיות, יש צורך בטיפוח, גם לתת, גם לקבל, יש קצב איטי מהרגיל, תיתנו לעצמכם לזוז בקצב יותר איטי, ואנחנו הרבה יותר נוסטלגיים, אנחנו הרבה יותר מגועגעים, כשיש לנו את כל האנרגיה הסרטנית הזאת. האם שמתם לב שבא לכם להסתכל באלבומים, שאתם מתגעגעים לאנשים ישנים, שאתם חושבים על ריחות אוכלים וזיכרונות מפעם? כל זו, זה האנרגיה הסרטנית באוויר. אז באמת, הזמן הזה הוא גם זמן שהוא חשוב בעצם לסידור כל מה שקשור במשפחה, בבית ובעולם הרגשי הפנימי שלי, בהורות שלי, באימהות שלי וביחסים שלי עם אימא גם כן, גם כבן. כל הנושאים האלה עולים על הפרק, ובהחלט מי ששם אותם שם ביתר סט זה הירח החדש שעולה ב-23 לחודש בשתי מעלות סרטן. ג'ורג'יה, אני מקליט סרטון, את לא יכולה לעמוד פה ולהיעלל. חכו שני, אני אכניס אותה. בואי. נו, נו, אני מקליט סרטון, תיכנסי. אז, סליחה, בשם ג'ורג'יה ובשמי. אז ב-23 לחודש, בואי. בואי, נו. רוצה להגיד שלום לאנשים? כן או לא? בואי, תגידי שלום, שלום לכולם. טוב, אז ב-23 לחודש יש לנו ירח חדש בסרטן, שתי מעלות סרטן. קודם כל תזכרו שאמרתי תמיד שכשיש לנו ירח חדש באוויר, חשוב יום לפני יום אחרי לשמור מאוד על ניקיון אנרגטי. לא להתעצבן, לא להיות שלילים, לא לתת לאנשים להכניס אלינו את האנרגיות האלה, להישאר כמה שיותר בטוב לב ובחיוביות, בחיוביות, כי האנרגיה הזאת נשארת איתנו ב-29.5 ימים הבאים במחזור הירחי החדש. אז מה הירח החדש הזה בסרטן מסמל? אז קודם כל, הירח הזה בסרטן מביא, כמו שאמרתי, את כל הנושאים המשפחתיים, ההוריים והרגשיים אל השולחן. והוא נמצא בצמידות לסרס ובמלות לשבתאי. כלומר, יש פה את כל העניין של כמה אנחנו נותנים בתוך המשפחה, לתוך אהובינו, כמה טיפוח אנחנו מקבלים. האם אנחנו נותרים ריקים? האם אנחנו מקבלים חזרה את מה שמגיע לנו בצורה רגשית? הכל פה מדבר על הביטחון הרגשי שלנו. האם יש לנו כרגע ביטחון רגשי בחיים או אין לנו ביטחון רגשי בחיים? ואם אין לנו, זה יופי של זמן להתחלות חדשות. זה יופי של זמן לעשות שינויים שיקנו לנו יותר אינטימיות, יותר רוח, יותר תחושת שייכות וביטחון רגשי בחיים. וממול כל הדבר הזה של הנתינה והטיפוח עומד לו שבתאי, הקר והשופט. בחיוך ציני, ואומר לאותו ירח שאומר, אני רק רוצה להישאר ילד עוד קצת, ושמישהו ירסל אותי בידיים שלו, שמישהו יכניס אותי חזרה לרחם. והוא יושב שם עם החיוך הציני שלו, שבתאי ממול, ומלגלג. ואומר, חביבי, הגיע הזמן להתבגר.
חביבי, הגיע הזמן שתתפוס אחריות, הגיע הזמן שתיקח את זה על הכתפיים שלך. אם זה לא עומד במבחני הזמן, זה צריך להשתנות. אז יש לנו פה שתי השפעות. השפעה אחת שהיא מאוד רגשית ומאוד ילדית, והשפעה שנייה שהיא מאוד בוגרת ומאוד שופטת, ואומרת, חביבי, אם זה לא עובד בשטח, זה לא יכול להמשיך להתקיים. ואנחנו צריכים לקחת את שתי ההשפעות האלה ולהבין שכן, אנחנו צריכים את הרגישות והרגשנות הזאת בחיים שלנו, אנחנו צריכים את הנחמה הזאת ואת תחושת השייכות הזאת בחיים שלנו, אבל אנחנו צריכים להביא אותם אל היומיום שלנו בצורה שהיא פיזיבילית, בצורה שהיא לא פוגעת בנו לאורך זמן או באחרים, בצורה שהיא גם מכילה והיא גם מה שנקרא מקיימת, שיכולה להמשיך על פני יום יום ולטפח את הגינה הזאת שאנחנו קוראים לה החיים שלנו. עכשיו, באותו הזמן מרס מתחיל גם מולות לפלוטו, שתהיה בסיס שלה בשני ביולי, וגם צמידות למרקורי. שזה יהיה, אני חושב, בסיס שלו ב-29 לחודש, ליוני. עכשיו, באופן כללי זה זמן של יותר אלימות, זה זמן של יותר התפרצויות, זה זמן של יותר מאבקים. זה נותן לי תחושה שהעולם נגדי, שאני נמצא באיזשהו שדה קרב. זה התמודדות עם הרבה יותר תחושות של זעם, של כעס, של רכושנות, של קנאה, שכולנו צריכים להתמודד איתה. עכשיו, אם אנחנו נשמות רגישות וגבוהות, אז אנחנו יכולים לחוות יותר אימותים מילוליים, או יותר כעסנות בתוך עצמנו, אבל להתמודד עם זה. אם אנחנו נשמות טיפה פחות גבוהות, זה זמן שיכול להיות מאוד אלים. והמאבק הזה יכול לגלוש מהצדדים המילוליים והאידיאולוגיים, כי בזמן הזה אנחנו מאוד נלחמים על מה שאנחנו מאמינים בו. לממש מאבק פיזי, וזה יכול להיות אפילו זמן של אלימות פיזית, מלחמתית, שלא נדע. בוא נקווה שזה יישאר בצד של המאבק האידיאולוגי הרעיוני. ובאופן כללי, כשמרקורי צמוד למרס, אנחנו מגינים על מה שאנחנו מאמינים בו מאוד, על המילים שלנו, אבל אנחנו גם אימפולסיביים. כלומר, כל מערכת הבלמים והאיזונים במה שיוצא לנו מהפה היא לא שם. אנחנו צריכים מאוד להיזהר עם איך שאנחנו מדברים ומה שאנחנו רואים, ולא להיחפז מדי. כל האנרגיה הזאת בסרטן באופן כללי, זה מאוד חשוב להגיד, זה זמן שבו אנחנו צריכים לטפל הן במשפחה שלנו, הן ברגשות שלנו, הן בכל הצד הנשי וההורי שבתוכנו, וזה זמן שיכול להיות גם רגיש באזורים מסוימים בגוף שלנו. במקרה הזה העיכול והבטן הופכים להיות יותר רגישים בזמן הזה, אז אם אתם מרגישים קצת בחילות, קצת כאבי בטן, או שבאופן כללי העיכול שלכם הפך ליותר רגיש, גם העיכול הרגשי וגם העיכול הפיזי, תדעו שזה יעבור. זה יעבור בעוד כמה שבועות, אבל כרגע יש לזה סיבה. יש לזה סיבה. ב-24 לחודש, הירח יעמוד בסרטן, הוא יעמוד מול פלוטו בלילה, זמן במיוחד לא להיסחף לדרמות, ולהישאר קצת מנותקים מהרגש והגיוניים יותר. וזהו פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם על השבוע הקרוב. כמובן שלשיעורים, לקורסים, לייעוצים אישיים, אתם מאוד מוזמנים לפנות אליי ואל ג'ורג'יה, אנחנו נשמח לענות לכם, וזהו, שיהיה לנו שבוע מוצלח, כאן בועז פיילר, תודה שהקשבתם, להתראות.